אתם שם לא לומדים. איזה צלם גבר, אתה איזה מצלמה? אבל הזמן, מולי, מה באת לצלם פה בבית ספר הזה? באת לנו חתיך, אתה וואי. דווקא לבית ספר דרדרים הוא בא. מה זה דרדרים? פה כולם קוצים. זה צחקות. אין, אצלנו רק צחקות, כל היום צחקות. אנחנו הכי קוראים פה, חבל על הזמן. בסדר, אנחנו גם, לא נעים להגיד, המופרעים של הבית ספר. עושים בלגנים, אין. שקט, שקט. אמא שלי תראה את זה אחרי, נסתק. אז לא נספר שהברסת את דול משהו. שקט, ליאור. לא סיפרתי את זה, מה אתה רוצה? חבא את זה. אז לי קוראים ליאור, ליאור עם עין. חשוב, חשוב להגיד, הרבה מתבלבלים, אני אומר להם ליאור עם עין. כן, זה למה לאבא שלו היה מעיל אור. קראו לך על שם מעיל אור. מה הקשר? יש לו אחות לי פרווה. ליאור. מה, אתה צוחק על נראה לך, תתייחס ברצינות. שתק. לי קוראים מיצי, על שם סבתא של חתולה שלי. מה, באמת? כן. מה, לא ידעת? מה, זה סיפור אמיתי זה? הייתה סבתא טובה. אני קרוי על שמה. איך הכרנו? וואי, וואי. ליד החדר מנהל. אתה מעלה פה נשכחות. וואי, איזה קטע זה. ישבנו ליד חדר מנהל, הוא סילקו אותו מהשיעור, אני סילקו אותי מהשיעור, וככה... בואי, נסתלקנו יחד. בשתיים אני לא פה. האמת, כבר בחדר המנהל גילינו שיש בינינו חיבור. יאללה, אחי, סילקו אותי, מה אני אעשה? ביי. שרות. וואי, אנחנו מחוברים! מחוברים! לא יאמן. זה לנצח. זה קשר בינינו. יום. אתה קשור אליי! אתה קשור אליי! מאז אנחנו ככה, חברים טובים, לא נפרדים, כמו אחים אנחנו. למרות שעל כל דבר אנחנו רבים. אומר לך, בדודה שלי אין על מכבי. באחיינית שלי אין על הפועל. בדודה שלי מתה על עד על סמצ'י פסטרמה, זה החיים. יאללה, יאללה, מה אתה מבין? השיעור הכי משעמם בעולם זה חשבון. מה פתאום, הכי משעמם זה מתמטיקה. חשבון! אתה יודע טוב מאוד שאבא שלי הכי חזק בעולם. מה פתאום, אבא שלי הכי חזק בעולם. חשבון! מה פתאום, מתמטיקה? אין על ארטיקולה. אין על ארטיקה נביא, חבל על הזמן. מה פתאום, אין על קולה, אין קאבי. הפועל! מקאבי! הפועל! מקאבי! יאללה, יאללה, הפועל! מי שלא קופץ אדום, מי שלא קופץ אדום. אני קופץ, אני אדום. שף, אתה עושה פדיחות, שף. אין על ארטיקולה בלי גזים, אבל. אין על ארטיקה נבין תוסס. מה פתאום, אני נעבר. מי שלא קופץ הנבין. אני קופץ. מי שלא קופץ... אני הנבין. שף, שף, יא חרגול. מה אתה קופץ ככה? אתה עושה פדיחות. שתוק. שתוק. דבר יפה. דבר אתה יפה. שלום ואהבה. או, זה יפה, אהבתי. מה אתה מדבר? אבא שלי הכי חזק בעולם. הלאה. אתה יודע מה? אז אמא שלי הכי טובה בעולם, בסדר? יאללה, אני אראה לך, אמא שלי הכי טובה בעולם. יאללה! אז אין על אחותי, בסדר? האמת, אין על אחותו. מה? בואי, אתה מדבר לה יפה. מה? אמרתי אין על אחותך, אז היא הפך אותו, חבל, אני אומר דברים יפים. ליאור! מה? שתוק. מה אתה רוצה? שתוק! לא רוצה לשתוק, מה? אותך לאמא שלך. לאמא שלי? כן! איזה אמא? אמא הכי טובה בעולם? אמא שלי הכי טובה בעולם! בסדר, אבא שלי הכי חזק בעולם. בסדר, אבא שלי עוד יותר חזק ואין על אחותי. האמת, באמת אין על אחותך. שתוק! מה? אומר יפה, אין על אחותו. ליאור! מה? אתה מדבר על אחותי? מדבר דברים טובים. אתה מוציא עליה דיבה? לא אותך ב... לאבא שלך. אבא שלי? להתאפל בך, כן. איזה אבא שלי הכי חזק בעולם? אבא שלי הכי חזק בעולם. מה פתאום? אמא שלי הכי טובה בעולם. אמא שלי הכי טובה בעולם, יאללה, יאללה. מה פתאום, מתמטיקה? מה אתה מבין? אתה חשבון. בדוק, מתמטיקה הכי משעמם מרדים את כולם. מה זה מתמטיקה? חשבון זה הרבה יותר מרדים. אתה יודע, יש לי רעיון. בוא נלך למנהל, נשאל אותו מה יותר מרדים. מתמטיקה או חשבון? יאללה, אין לי בעיה. יאללה, יאללה, בוא למנהל, אין לי בעיה, לא דופק חשבון. מתמטיקה. חשבון! לא דופק מתמטיקה. חשבון! מתמטיקה! אתה מקלל? אתה מקלל. שתוק. דבר יפה. שתוק. דבר יפה. ואהבת לרעך כמוך. יפה. נכון? יפה, אהבתי את זה. בחתולה שלי, אין על סנדוויץ' עם טונה. אה? מה אתה יודע מה שטויות? מה אתה עושה? מה? מה? מה אתה אוכל עם הקופסה? אה, מה, מוציאים את זה? בטח שמוציאים! איזה צחקות. אני אוכל את זה. אין, אין, אין אדם פקוק. מה, אתה צוחק עליי? צוחק, מה קרה? שתוק. שתוק אתה. שתוק! שתוק אתה. דבר יפה. אתה נאי יחסית. זה יפה? יחסית לגילך. בסדר. תגידו תודה שאתם שם לא לומדים.
אמור, אפשר כבר להתחיל את המבחן? כן, אפשר להתחיל. יש. יש, אומייגאד, זה מה זה כאן? חבל על הזמן, זה כאן. צ'ט, צ'ט, תביא לי להעתיק. מה פתאום? לא, לא רוצה, לא רוצה. למה, מתחילת? לא, אין שום דבר. לא, אתה עתיקי אותו דבר ותפסו אותנו, אני לא רוצה, לא בא לי, לא בא לי. די! מה יש לך? אני לא יודעת שום דבר. אז מה? אני לא יודעת שום דבר. לא רוצה, אבל אמרתי לך, לא רוצה, יתפסו אותנו. לא, לא. די! נו די! די כבר, אוף! אוקיי, אוקיי. זהו. אני לא רואה כלום. ברור, זאת הכוונה. ראש צימור. די כבר, די, אוף. אין בעיה, אין בעיה. פיץ! זהו. חבל לך על הזמן. זהו. לא, תרדי לי מטה. נופה. מה את נוקשת? ראש צימוק. מה עשית ארבע? תרדי לי מטה. נו, די! אך, אך, די! מה יש לך? תרדי לי מטה. מה את עושה פה? תחזרי לצד שלך. מה, אני לא יודעת כלום, המורה, אפשר לצאת החוצה? כאילו, אי אפשר לעשות, חם לי פה ממש כאילו, בכיתה הזאת. אז בחוץ יש אוויר קצת, אני עושה את זה למטה, ואני חוזרת. 5 דקות ו... יש, תודה. ציץ, את יכולה להזיז טיפה את היד, אני לא רואה. נו, ציץ, מה נסגר איתך? מה את מתעצבנת? אוף, אוף. תגידו תודה שאתם שם לא לומדים. אז אין שום דבר שאתם מסכימים אליו? יש! נויה. נוי, הוא איזה... וואי, נויה. נו, אבא. נויה, זאת התלמידה החדשה בבית ספר. ושנינו מסכימים שהיא הילדה הכי יפה בעולם. הכי יפה בארץ. בעולם. בארץ. בעולם. בארץ. בעולם, הבארץ. בעולם. בוא נתערב. בוא נתערב. בוא נתערב. מתערבים. בעולם. בארץ. בעולם. בארץ. לם. יאללה. לם. אתה מרים על הכל? בעולם. וואלה, כן, יש דבר אחד ששנינו מסכימים עליו. בטח, אני כבר יודע מה אתה מתכוון להגיד. שנינו שונאים תפוחים. תפוחים זה זוועה, זוועת נפש. אפילו עכשיו שאתה אומר תפוחים, בא לי להקיא. תפוח. קילו תפוחים. ארגז תפוחים. אה, נצחקות. היי. היי, נויה. הבאתי בטעות שני תפוחים. מישהו מכם אולי אוהב תפוח? בטח! מה, ברור, אני מת על תפוח. אני מת על זה, גם אני חבל לך לזמן. אבל אני הרבה יותר אוהב. אני הכי אוהב בעולם תפוחים. לא, תני לי, תני לי. אני טוב בתפוחים. אני, יש לי ארגז תפוחים בבית, אני ישן בו. אני מי שאני קטן, אני גדלתי עם תפוחים. אני מתקלח עם עץ תפוחים. אלק, אלק, אני אמא שלי תפוח. אמא שלי תפוח, נשבע לך. תביא לי, תביא לי, בקיצור. משפחת תפוחים, קירה? זה אני. וואי, זה טעים. רגע, לא יחכי, תראי איך הוא אוכל. תורל, אחי. תאכל, הוא מת על זה, תאכל, הוא מת על זה. נשמור לי, כי אני אוהב, אני אשמור את זה. אל תשמור, תאכל. לא רוצה לנשוך את אמא שלי. לא, תראי, הוא מת על תפוחים, הוא משוגע, תראה איזה הבעיה יש לו בפנים. תאכל, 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 ביס, ביס קטן, ביס קטן. שישאר. לא, לא, שיוכל, ביס. איך, יא מגיל. זה צחק עוד. זה הסיפור על בית ספר דדרים. תגידו תודה
אתם שם לא לומדים.